אוקיי. קוראים לי מזל, בת 34, מנתיבות, סטודנטית לאדריכלות ועיצוב פנים, והייתי עובדת עם נוער בסיכון בהוסטל הדנובה, ויש לי ילד בן 9.5. מדהים. לנובה הלכתי עם שתי חברים, עם דניאל כהן ויוחאי בן זכריה. הגענו למסיבה בשישי בלילה, 12 בלילה בשישי, והלילה היה מדהים, נהנינו, רקדנו, ואז בבוקר, כשהתחילה הזריחה, בדיוק הלכנו למעל רגע לשתות משהו, ואז התחיל כל הרקטות. אני חיה בנתיבות, אני רגילה לרקטות. לא נלחצתי יותר מדי, שזה גם דפוק, כן, להתרגל לרקטות, אבל זה המציאות ולא... סך הכל התבאסנו על האירוע. אחרי שחיבו את המוזיקה ואנשים כבר מאבטחים, התחילו לבוא ולהגיד לנו שאנחנו צריכים להתקפל, שהמוזיקה לא תחזור. הבומים לא מפסיקים. זה היה משהו נורא חריג אפילו בשבילי. מלא אנשים בוכים מסביב. סיבה נגמרה, הולכים הביתה. באמת, זה היה הווייב, כאילו התחלנו לארגן את הדברים ולהתקדם לכיוון הרכב. אני הייתי עם הרכב שלי, דניאל הייתה עם הרכב שלה, נוחי נסע איתה, ובהתחלה היינו בחוץ בחניה כי ראינו את הפקק הפסיכי הזה לכיוון היציאה. אז חיכינו עוד איזה חצי שעה, וזה כבר... היום בדיעבד אני יודעת שכבר המחבלים היו באזור של המסיבה, אבל אנחנו לא... מי דמיין את זה בכלל? מי חשב שזה... ואז בסביבות 7:30 כזה, כבר התחלנו להתקדם, 7:30 התחלנו להתקדם לכיוון היציאה. נתקענו ממש 2 מכוניות לפניי ליציאה, וזה שלב שאנחנו מתחילים לשמוע יריות. זה השלב, אני ברכב שלי, דניאל ברכב שלה עם יוחאי, אני נוסעת מאחוריהם. דיברנו על זה שנלך אליי לבית, כי הם גרים במרכז, זה רחוק, אז שהם יבואו אליי עד שירגע המצב. ואז התחלנו לשמוע יריות, ועדיין לא מבינים מה קורה, מנסים רגע לתקשר בטלפון להבין מה קורה. אמרנו בואו ננסה רגע להיכנס דרך היער. עלינו על היער, ואנחנו נוסעים קצת ונתקעים. למה יש בורות ואי אפשר להתקדם עם הרכב. אנחנו יוצאים מהרכב והיריות מתחזקות. אנחנו מתחבאים מאחורי הרכב, ואני רואה שוטרים יורים, ואני מבינה שהם לא יורים לאוויר, שהם יורים למשהו. באיזשהו שלב, השוטרים צורכים, הם צורכים ירי משמאל, ירי משמאל, וכאילו שמאל של מה, שמאל של מי, אני לא ידעתי כלום, כאילו, ויוחאי שעוד ידע, הוא היה חייל בצה"ל, הוא היה קרבי, הוא היה יותר בשליטה על כל הסיטואציה. דניאל הייתה בקפות, אני בכלל הייתי שבר כלי, ובכי וכאלה. דניאל הייתה קצת יותר מפוקסת ממני, אבל גם לא מחוברת לסיטואציה, אבל הוא באמת היה עם הרגליים על הקרקע, מה שנקרא. ואמרנו, ננסה בכל זאת להתקדם עם הרכב של דניאל, שהוא יותר גדול, הוא ג'יפ. ונכנסנו לרכב של דניאל, ואנחנו מתחילים לנסוע ממש כמה שניות, ונתקענו שוב, כי היה פקק ממש, לא פקק, בור ממש גדול שאי אפשר היה לעבור. ואנחנו שוב יוצאים מהאוטו, ועכשיו זה שלב שכבר מתחיל לשמוע את הערבית, צועקים. אז אתה מבין שזה ממש קרוב. שזה אמיתי. כאילו שזה התחיל, קצת צחקתי, כאילו, כי חשבתי שהם צוחקים. וגם היריות, אם בהתחלה שמענו יריות, כשאני אומרת יריות זה אני ירייה פה, ירייה פה. אבל לא, זה התחיל להיות, כאילו, הכמות התחילה להיות יותר גדולה. אבל לא עדיף שנהיה בתוך הרכב? עדיף לא להיות ליד רכבים, כי אם ייפול טיל, אכלנו את הרכב מתפוצץ, כל הרכבים מתפוצצו. אבל אנחנו יותר חשופים, אימא'לה. אימא'לה. ממולנו יוחאי. שם ממולנו. מה? מה אתה רואה? מה את רואה? עדיין. אימא'לה. כאילו מרגיש שאני ריאה, אבל יש לי תחושה שיהיה איזה...
מלא. הם רצים, לא הם רצים. מלא. נראה לי עדיף להיות בתוך האוטו. ואז רצנו לכביש, שם מחבלים גם באו מהצד הזה. באו מהצד של כאילו בארי, מהכיוון, והיריות מתחילות להתקרב, אבל הן מתקרבות גם מפה, והן מתקרבות מכל הכיוונים, ואנחנו מתחת למכוניות, ורצים ממכונית למכונית, ומתחבאים מאחורי המכונית. הייתי באמת הרבה סרטים בחיים שלי, הרבה סרטי מלחמה, אבל הכמות של היריות היא הייתה לא הגיונית, גם אתה לא מבין מאיזה כיוון זה בא. אתה שומע גם הטילים, גם זה, אתה כבר לא יודע מה... קלטתי שוטר מאחורי רכב שהוא ככה עם הנשק שלו, נשק ידני. ישר רצתי אליו, החזקתי אותו מאחורה והתחלתי לפקוט את חיי, כאילו פתאום הבנתי שאני בבעיה רצינית, כאילו. בבעיה רצינית, משהו פה קורה, אני מתחבא שלא יראו בי, משהו פה לא נורמלי. ואני מחזיקה אותו, ואז הוא מסתובב אליי ואומר לי, אתם דוחפים אותי, תזהרי אתם דוחפים אותי. ואני מסתכלת אחורה ואני רואה עוד כמה חבר'ה מאחוריי, יוחאי שנמצא ברכב, מתחת לרכב, ואני שוכב ממולי, דניאל לא יודעת, היא גם הייתה פה באיזושהי, כי תמיד היינו ביחד, ואז כאילו, כולם באו על השוטר, כאילו השוטר יציע, אבל מה השוטר יכול לעשות? בא עם כמויות של יריות משם, והוא עם שוטר עם אקדח יד, כאילו, ידני אחד, כאילו, לבד. יוחאי עושה, אין, צריך לסחול. אני מסתכלת עליו, ואני אומרת, אין, חייב להתקדם. אז אני פשוט עוזבת את השוטר, כאילו שזה היה המקום כביכול שאמור להיות הכי בטוח, ואני מבינה שאין. ואני אחרי יוחאי, ואנחנו זוחלים מתחת למכוניות, וכאילו, באיזשהו שלב, הבנו שהם ממש פה, כאילו. הקולות, הערבית הולכת ונהיית חזקה יותר, אנחנו מבינים שהם ממש פה, ואנחנו צריכים להתחבא, זאת אומרת, לרוץ. אי אפשר לחמוק מהכדורים. אי אפשר, הכמות הייתה פסיכית, באמת זה בנס, כל מי אין, מי שנשאר שם גם בכביש לא שרד, רק מי שנכנסו לשיחים ואיכשהו הצליחו שרדו. אבל כל מי שהתחבא מתחת למכוניות והיו מלא, המחבלים באו והם ריססו מתחת למכוניות את הכל, ואני בסרט שבחיים לא ראיתי, ובאיזשהו שלב אנחנו מבינים שאין מה לעשות ואנחנו חייבים להיכנס לשיחים, אנחנו חשופים פה. אנחנו נכנסים לשיחים, ואנחנו רצים בתוך השיחים, ואני קוראת את הענפים, והחולצה שלי נתקעת, כאילו, ואני צועקת כי היא תקועה לי ואני לא יכולה להתקדם. ויוחאי מסתובב, יוחאי כמה, באמת, הוא היה, אני ודניאל באמת היינו אחריו, כאילו, הוא הוביל הכל, מלך שבמלכים, הוא מגיע לו כאילו לקבל את הטייטל גיבור, הוא רק היה בלי מדים, זה הכל, אבל הוא גיבור לכל דבר, והוא התנהל שם כלוחם לכל דבר. הוא פשוט הסתובב, הוא קלה שנתקעתי, ואז הוא צועק לבחור, היה איזה בחור מאחורי שגם רץ, ואמרת, תעזור להשתחרר, הוא עזר לי להשתחרר מאיזה משהו, רק אז הוא המשיך לרוץ שורה שאני אחריו, כאילו, באמת, הכרתי אותו באותו לילה. ידעתי שהוא החבר הכי טוב של דניאל, דניאל היא חברה שלי, הכרנו בקורס מדריכות לנערים בסיכון, וזהו, ואז התחברנו ישר, אני גם הייתי נערה בסיכון בילדותי, וגם דניאל הייתה נערה בסיכון בילדותה, ויוחאי היה החבר הכי טוב שלהם, גדלו ביחד מגיל 0. המשכנו לרוץ בשיחים עד שהבנו שאין, הם פה, וחייב להתחבא. ניסינו להסוות את עצמנו. דניאל ויוחאי שכבו על הגב. הם התחילו לחסות עצמם עם צמחים, ובהתחלה עשיתי אותו דבר, אבל אני הרגשתי לא בטוחה ככה. שמתי את היד שלי הפוכה, גם בצורה כזאת על הראש, ואני עם הפרצוף שלי לאדמה. וממש כמה שניות, באמת, לא היה לנו זמן אפילו להסוות עצמנו כמו שצריך, כי הם באו. והוא אמר באנגלית, get up, get up, get up, you. ואני קיבלתי את הקאט של הנשק לתוך הראש,
היד שלי ספגה את כל המכה, אבל גם הראש שלי נפתח. הרגשתי שהראש שלי קופץ ונופל על הרצפה. כמה שניות שלא ראיתי, לא שמעתי כלום, כאילו הראש שלי היה בחלל כזה. ואז כשחזרתי להיות, אני מרגישה שמישהו מיישר לי את הרגליים ושם עלי חבלים על הרגליים ומתחיל להתעסק בהם, לקשור או משהו. באותו רגע לא הבנתי מה הם עושים. ואז הם התחילו לדבר בערבית ביניהם, ואחד מהם התקרב אליי והרגשתי את זה, אז עצרתי את הנשימה שלי. מהרגע שהם באו ידעתי שאני צריכה לשחק אותה מתה, וזה מה שעשיתי. והוא כאילו, הם הרים לי את הפנים, שהארד שהסתכל עליי, הוא שחרר והם פשוט הלכו. שחררו לי את הרגליים מהחבלים שהיו בהם, והם פשוט הלכו. הם חשבו שאני מתה והלכו, ואני גם חשבתי שהם הצליחו להרוג אותי, אז למה הם הלכו, שאני גוססת כרגע. רק מה שבאמת קרה זה שאיבדתי הכרה אחרי שהם הלכו, והתעוררתי אחרי שעתיים. איך שהתעוררתי, הדבר הראשון שאני עושה זה לקרוא לחברה שלי דניאל, שכבה מולי. אז קראתי לה דניאל, והיא לא ענתה. לא רואה סרטים של יותר מדי דם ודברים כאלה, כי אני לא יכולה לראות דם. אבל אני הבנתי בשנייה שראיתי אותה שהיא לא איתי, ואז הסתכלתי צד ימין וראיתי את יוחאי יותר גרוע. יוחאי היה לידי, וחזרתי עם הראש לאותו תנוחה, ואני לא מבינה מה ראיתי, לא קולטת מה ראיתי. לא הרמתי את הראש יותר להסתכל עליהם, לא הסתכלתי עליהם פעם אחת יותר, וזה בלי מודעות. כאילו המוח עשה לי מה זה שכחי רגע, אין פה אף אחד, את לבד. וככה כאילו, אני חוזרת עם הראש, אני מדברת עם בורא עולם ושואלת אותו מתי ההזיה הזאת נגמרת, ובבקשה תעשה שזה ייגמר. ההזיה הזאת לא נגמרת, אני נמצאת באיזה משהו שהוא זה לא אמיתי, מה שקורה פה עכשיו. אני לא ראיתי את זה, זה לא אמיתי. אבל אני לא בודקת שוב להסתכל. אני נשארת עם הראש שלי באדמה, ואני מחכה. ואז אני מרגישה מישהו מתקרב אליי, ומתחיל לגעת בי ולחפש עליי. לא יודעת להסביר את הפחד, לא יודעת להסביר את האימה, באמת, אני לא יודעת להסביר. לא ידעתי פחד מהו עד אותו יום, לא יודעת. עצרתי את הנשימה שלי, אני מושג כמה זמן, והיא בודקת עליי ומחפש עליי משהו, ושוכב לי על הרגליים ועל הישבן כזה, ולא זז. ואני לא יודעת כמה זמן לא נשמתי, באמת. לא זז, ולא יודעת, משהו הרגיש לי שזה לא מחבל אחרי כמה זמן, שזה מישהו שמתחבא. מחבל לא היה כך, מתחבא. שוכב עליי כל כך הרבה זמן ולא זז. פשוט הרמתי את הראש, וראיתי בחורה צעירה בת 22, נבלה ברמות מטורפות. היא הייתה בטוחה שהיא שוכבת בין 3 גופות, חיפשה עליי טלפון, היא איבדה את כל החברים שלה. בחורה שהייתה במסיבה כמוני גם. וברגע שאני הסתכלתי עליה, היא קלטה את הטלפון שהיה לי על החזה. אני אפילו לא שלחתי הודעה, כאילו פתאום אני קולטת. אני פשוט שכבתי עד שהיא לא לקחה את הטלפון, והתחילה לשלוח לוקיישנים וזה לקח איזה... היא ראתה את המחבלים, אכזריות שאין לתאר. זה גם, אני מאמינה שבורא עולם באיזשהו דרך רוצה לשמור על זה שלא, אולי אני לא ישרט עד הסוף. היא שולחת הודעות לכל העולם, שעה 11:30, 12, וואטסאפ מיקומים, ואנחנו מחכות שם בשיח. ואז אני שומעת רעש מוזר שאני לא מזהה, ואני מסתובבת ואני קולטת שהם שרפו את כל הפסיכים. קולטת הכל עשן, והכל יש מאחוריי, אבל מקדימה זה הכביש, והמחבלים פה, והאש מתחילה לצאת מהצדדים. וזהו, ואז פה, כאילו, ברגע שראיתי את האש כבר מתחילה לעבור אותי, אני לא... אמרתי לה, אני רצה על הכביש, בורא עולם אתה איתי, אני יודעת, אני לא נשרפת בחיים, אין חיה כזאת, זה לא יקרה. היא הציעה לי לצאת, שנעבור לצד שנשרף, שנעשה דרך אחרת, כי זה אני לרוץ כביכול ישר למוות. אבל אני לא יודעת, זה סיכון, אני לא יודעת, ואם אני אעלה על איזה גחל ואני אעלה באש, אני לא יודעת, גם שחור שם, כל עשן, ואם אני חנק ואז יבוא, לא יודעת. יותר הפחיד אותי. ראיתי את האוויר הפתוח ולשם רציתי ללכת. קלטתי את הרכב הזה, ובאמת, בלי לחשוב יותר מדי. אמרתי, לא מעניין אותי מחבלים, לא מעניין אותי כלום, השם אתה איתי. תפסתי את היד שלי ככה, קמתי, אני זוכרת שעמדתי והיא מסתכלת עליי כאילו, במה את עושה? ואני עומדת, היא שוכבת שם עוד בשיח,
אני מחזיקה את היד ואני אומרת, אני רצה, ואני פשוט רצתי כמו משוגעת, מקופפת ככה, פתחתי את הרכב, נכנסתי, סגרתי מאחורה, לא הסתכלתי ימינה, שמאלה, למעלה, כלום, הסתכלתי על האדמה, ראיתי את המטרה ולשם רצתי, והמחבלים לא ראו אותי, והכדורים לא פגעו בי, והייתי בתוך הרכב לפחות איזה שעתיים, והיריות לא נגמרות, והם מתקרבים ומתרחקים. גם הנפש שלי, כי כל היום הזה נגמרים היריות ל5 דקות. אתה מרגיש שהנה זהו, ואז עוד פעם, וביותר חזק. ובזמן שאני שם ברכב, שגם אף אחד לא ירה בו, בזמן שמכוניות לידי נשרפות, ולא ירו ברכב. ואז באיזה סביבות 3 בצהריים, איזה מלאך פותח את הדלת. אני מסתכלת, אני רואה אותו עם הבחורה שהייתה איתי בשיחים. כולה בשחור, מהזה. היא עברה משיח לשיח, איכשהו הצליחה לצאת, הגיעה לבחור הזה, שהיא אמרה לו שגם אני נמצאת פצועה ברכב. באו, לקחו אותי, חיפשו רכב, מצאנו, הוא היה עם חבר שלו ועם איזה מאבטח שעבד במסיבה. מצאנו רכב, אנחנו עולים אליו, אנחנו מתחילים לנסוע, עד שהגענו למקום כביכול בטוח, צומת אורים זה היה אז, ואז משם פינו אותי לבית חולים סורוקה. חברים שלי הם מצאו אחרי שבוע, כי היה צריך לזהות אותם, כי הם נשרפו.